בזמן שאתה מקובל, אתה יכול להגיד ברכות, זה מתקיים, אבל אתה אומר, תעשה החלפות. תגיד לי, למה עשית כך וכך, ביום זה וזה, ומתחיל לצעוק עליו והכל, למה אתה עושה את זה? אתה מסכן את החיים שלך. אז הוא אמר, בשביל מה אנחנו כאן בעולם? כדי לעשות גינה. אנחנו באנו לעולם כדי לעשות נחת רוח לבורא יתברך שמו. וזו היה העבודה שלו. הוא היה אומר את השיעורים, שהיה לי את הזכות לדחוף אותו, להגיד את השיעורים ברבים. שם בימי שלישי, שהיה אומר את השיעורים, דחפתי אותו, לדבר. בהתחלה לא רוצה. מה אני, מי אני, מה אני? באמת, הוא לא היה עליו, זה היה בטבע שלו. הוא היה ככה החזיק מעצמו, אני כלום. אף פעם לא ידע לשבת, היה יושב בשיעורי תורה, ידע ללמוד, אל תפחדו. מה זה ידע? ידע ללמוד טוב מאוד. היה יושב בבית שהיה מתפלל באמצע שבוע, הרבה פעמים באתי לתפילת מנחה, לשבת, היה שיעור שהיו יושבים ולומדים קיצורי הלכות כאלה. היה יושב כמו יהודי עם הארץ, שלא ידע שום דבר לא. היה שואל כל מיני שאלות כאלה, מה ההלכה, אם שוכחים להגיד יעלה ויבוא, בראש חודש, מנחה, ערבית, שחרית, מה דין ככה, אתרוג, נשבר הפיתם, כשר, לא כשר, ככה היה שואל. אחר כך הם רצו לשבת איתו בחדרי חדרים ולדבר איתו על כל קבלות הרשש. ישר והפוך, צפנים קדושים, ראשי הפעם, דיברתי איתו על ספר של ראשי השמות, והרמז, אחד הצפנים הכי עמוקים שיש, שזה השורש של כל השמות הקדושים, בשאלה, בספר הפרדס, נורנו הרמ"ח, והכל, שחה בדברים. אמר, זה עבודת הקודש. בישועות, ראו דברים נפלאים ביותר. פלאי פלאים, דברים גדולים מאוד. ככה לימדו אותנו, ככה צריך לעשות. אני רוצה להגיד דבר אחת קטן, כדי שאנחנו נבין עד כמה גדול כוחם של הצדיקים מה שהם עושים. יש דבר נפלא מרבנו הקדוש, אבני ישראל.